נהגים מאחורי הקווים, טייסים מכולנו להמראה, אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, גו! מגידו ליינס מניחים גיר על הקפיץ, האם הוא יגיע עד למעלה של דיבה כבר למעלה? כן, יתרון גדול מאוד לברית הכחולה, 60 נקודות הבדל כבר בשלב האוטונומי. עמק חפר בדרך עם הגיר שלהם לעלות אותו. עמק חפר מעלים אותו ו... רוטור שני וכחול כבר מסתובב. הברית הכחולה חייבת להשיג פה ניצחון אם היא רוצה להישאר במשחק. גרינבליץ מוסיפים גם הם גיר לברית הכחולה. טריגון מתכווננים ליד ספינת האוויר האדומה, מניחים גיר, האם הוא יגיע עד למעלה בלי ליפול? כן, גם בצד האדום רוטור שני מסתובב. מאבקים באזור האדום של הזירה, דיבאג נמצאים בפידר, עמק חפר חוזרים למשחק, הנה עמק חפר עם גיר ברובוט, נוסעים לעבר ספינת האוויר הכחולה שלהם בצד השני של המגרש. דיבה גם הם מגיעים לשם, דיבה מסתובבים, מתכווננים ודיבה מניחים, הגיר של דיבה מגיע למעלה לברית הכחולה, חסר עוד גיר אחד להפעיל את הרוטור השלישי. הנה הם מפעילים את הגיר השלישי. עמק חפר נמצאים בפידר, אני מאמין שהם רוצים לטפס, הם נוסעים מהר. גרינבליץ עם סשן יריעה קצר, לא יודע אפילו אם הוא מספיק לנקודות, אבל דיבאג כבר בדרך למעלה, גם מגידו, גם טלוס, גם גרינבליץ. 3 רובוטים למעלה בצד האדום, עוד 4, 3, 2, 1. עמק חפר לא מספיקים, זה היה קרוב. האם יהיה לנו שימו לב, יש לנו תוצאה, האם אנחנו הולכים למשחק שלישי? ניצחון כחול או ניצחון אדום? ניצחון כחול! אנחנו הולכים למשחק שלישי! ברית מספר 6 מצליחה לחזור ל-1-1 מול ברית מספר 3!